היי בנות, היום אנחנו ניגשות לנושא המעניין והמורכב ביותר של אנטי-אייג'ינג. שגרת האנטי-אייג'ינג מורכבת מכמה וכמה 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 שלבים מאוד מדויקים שצריך לעבור אותם בכל פעם. כלומר, אנחנו תמיד תמיד מתחילות בניקוי. אין דבר כזה לפספס ניקוי כמו שאתם לא מפספסות את רחיצת השיניים שלכם בערב. וגם אם אנחנו חושבות שאוי, אבל אני לא שמתי מייקאפ או whatever. לא, זה לא עובד ככה. יש פולושן, יש זיהום אוויר, יש לכלוכים, יש אבק, הילדים נוגעים בכם, הכנתם אוכל, לא הספקתם לשטוף ידיים, הורדתם את הפנים שלנו זה פשוט בקטריולוגיה אחת שלמה, ושכבות של מסנן קרינה, ואני מאוד מקווה שאתם שמות מסנן קרינה, אנחנו תכף נגיע לשלב הזה, אבל כאילו אוי ובוי לכם אם לא. וכל מיני דברים, ואנחנו חייבים לנקות את זה טוב טוב. אבל הבעיה היא שבגילאים סוף ה-30, 40, 50, אנחנו לא יכולות להשתמש בכל תכשיר ניקוי, ובטח לא בכזה של הבת שלנו, או של מי שצעירה יותר עם אור שמן יותר, שמפיק יותר שומן. האור שלנו נוטה בדרך כלל להתייבש, או שיש חלקים ממנו שהם יבשים, או אם אנחנו משתמשות בשגרת אנטי-אייג'ינג עם חומרים רציניים שיוצרים קילוף, האור שלנו נוטה להתייבש. ולכן אנחנו חייבות להשתמש בסבון שהוא משאיר את האור שלנו ב-pH נכון, שזה pH 5, אוקיי? לא מיובש ולא להסיר ממנו את השכבה, את הליפידים שמגנה עליו, כדי שהוא לא יצא מהאיזון שלו. אז אם אני חוזרת על השלב הראשון, עוד פעם, חייב להיות ניקוי, וחייב להיות ניקוי עם החומר המתאים. לגבי איזה חומר מתאים, אני ציינתי כבר 1,000 פעם מה אני אוהבת, ומה אני משתמשת בשנתיים האחרונות ולא יכולה בלי, וזה האמה הרדי קלינסינג בלם. אני ניסיתי כמה קלינסינג בלם אחרים, אהבתי גם את של פרמסי. אני משאירה לכם לינקים לשני הדברים האלה, אם אתם רוצים קצת להיכנס, לקרוא, לראות, לבדוק מחירים, אולי לרכוש, אולי כן, אולי לא. ניסיתי את של קליניק, אבוי עשה לי פיצונים, שאני לא מצליחה עדיין להיפטר מהם, אני ממש כאילו ככה עובדת על זה כרגע, עשה לי פה קצת בלגן, סתם לי את הנקבוביות, אז לא, של קליניק לא. ובאמת קניתי אותו לנסות רק בשביל להגיד לכם, הקל בישראל, כי יותר קל באמת להשיג קליניק בישראל מאשר את האמה הרדי או את הפארמסי. אבל סורי, no way, כאילו אני לא ממליצה על זה. זה השלב הראשון, אוקיי? ניקוי, בוקר וערב, עם קלינסינג בלם רך ועדין ששומר על הליפידים של האור, ועם קלינסינג קלוף, כלומר עם מטלית שאתם מרטיבים אותה, סוחטים אותה, ובעזרתה אתם מורידים את הקלינסינג בלם. זה עוזר לי לייצר איזשהו קילוף עדין של התאים המתים שנמצאים על האור, ואפשר לקרוא לזה מיקרודרמברשן, מי שהייתה אצל קוסמטיקאי, קוסמטיקאית רפואית, יודעת מה זה מיקרודרמברשן, ושטיפול כזה עולה לא מעט כסף. אני את הפילינג שלי היום יומי עושה באמצעות התהליך הזה של הניקוי עם המטלית. המטלית כשהיא רטובה ואתם משפשפים אותה על הפנים, היא מייצרת איזשהו קילוף מאוד מאוד עדין, ומאוד עוזרת לפנים לראות זוהרות יותר, להחזיר את הזוהר לפנים ככה שהפנים יראו יותר, תמידות לא אפרוריות ולא, שהאור לא יראה עבה מדי וכבד. זה למעשה השלב הראשון, ואנחנו עוברות לשלב השני. ברגע שסיימנו את הליך הניקוי, השלב השני זה אסנס. טונר. זה משהו מימי, ואני מבקשת להפריד בין טונרים כאלה שאתם לוקחים אותם עם צמר גפן ומנקים את הפנים. אלה בדרך כלל יכילו וויץ' הייזל או חומצה סילצילית או כל מיני חומרים שמייבשים ומגרים את הפנים. זה מתאים לאור צעיר יותר, אורים פיצונים. אני מדברת על הטונרים שבאים בספרי, אוקיי? כמו למשל, הטונר הזה, זה של חברת ביוסנס. אני צריכה לעשות לכם איזשהו קליפ נפרד על נושא של ביוסנס ומה הסיפור הזאת בחברה הזאת. אבל זה בעצם, אם אתם יכולות לראות, אתם רואות? יש איזה מיסט כזה? המיסט הזה, מיסטים מסוג הזה, אני אשאיר לכם לינקים למטה לאיזה טונרים אני ממליצה לפי המרכיבים שלהם שככה בחנתי. אז הטונרים בעצם צריכים להכיל ויטמינים וחומרים מלחכים שיכולים לחדור דרך הנקבוביות לעומק האור ולהביא
לחוט לתוך האור, יחד עם בעצם מים, כי האור שלנו מכיל המון מים. כמובן צריך לשתות הרבה, כן, אבל מעבר לזה, לפני שאת שמה את החומרים האחרים,